באופן יחסי, יש לו יותר בחירה מאשר ל... עכשיו, הטיעון שאומר אין לבן אדם בחירה, הטיעון מה אומר? אומר, הבן אדם פועל בכוח ה-DNA שלו, בכוח הרצון שלו, בכוח התשוקות שלו, בכוח האינסטינקטים שלו, בכוח הזה, ולכן לבן אדם אין בחירה. למה? כי כל מה שהוא עושה, מחויב שהוא יעשה את זה מסיבות כאלה ואחרות. זה הטיעון. עכשיו, כל אחד פה יכול להסביר, להוכיח שאין בחירה. איך תוכיח שאין בחירה? למה עשית? כי רצית. אתה בחרת מה לרצות, לא בחרת מה לרצות. מסכן, אין לך בחירה. אוקיי? אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? אני רוצה להראות לך שקודם כל שאתה לא חושב את מה שאתה אומר שאתה חושב. אתה עכשיו יכול ללכת אליה, להגיד לה, הנה, מה אתה אומר? יש לך בחירה? למה עשית? כי רצית. רגע, מה, את מחליטה מה לרצות? לא יכול להגיד מה לרצות. לפי מה את מחליטה מה לרצות? לפי מה שאת רוצה. לפי את רוצה, לא בשליטתך, לא בשליטתך. אז את לא מוכרת, נכון? אבל אני רוצה להראות שלמרות שאתה כאילו יכול להוכיח לה שהיא לא בוחרת, בפועל אתה חושב בפועל אתה כן חושב שיש בחירה. זה שבפועל אני חושב שיש בחירה יחסית, אולי, באופן מצומצם. אבל אני אומר, כאילו, כשאתה בא, כל עוד אתה כבר... תקשיב, תתרכז טוב טוב. בשכל אתה מסוגל להוכיח שאין לו בחירה, בסדר? אבל אתה לא, לא מסונכרן עם השכל של עצמך. עכשיו, איך אני מוכיח לך שאתה לא מסונכרן עם השכל של עצמך? כי אם היית חושב שכל מה שהוא עושה זה מחויב, 100% מחויב מכוח הרצון שלו, אז לא היית רואה הבדל בינו לבין בן אדם שקשור בחבלים. אם בחוויה שלך, אתה רואה בן אדם שקשור בחבלים שהוא לא בורח, ואתה אומר אין לו בחירה, ואתה רואה בן אדם שרץ, ואתה אומר יש לו בחירה, פירושו שאתה לא חושב שהרצון שלו מחייב אותו כמו שהוא, שהם קושרים אותו, הוא לא יכול לברוח. אז מה אני לא חושב? אני מדבר על מה האמת. עוד פעם מתחיל מההתחלה. מאוד פשוט. אתה יכול להוכיח בנייה, והנה אני אוכיח לך, אין לך בחירה, למה עשית? כי רצית, כי הרגשת, כי חשבת, כי שמעת, כי ידעת, כי זה, כי נולדת פה, נולדת שם, כי היה לך DNA כזה, גוף כזה, גובה כזה, ולכן היית מוכרח לעשות את זה. עכשיו, הנה הוכחה, אין בחירה. נכון? אבל אני מנסה להבין לך משהו אחר, שקודם כל תראה שאתה לא באמת חושב שזה נכון. אני לא אומר שזה לא נכון, אני אומר שאתה לא חושב שזה נכון. עכשיו, איך אני מוכיח לך שאתה לא חושב שזה נכון? על ידי זה שאני מראה לך שאתה כן מבדיל בין בן אדם בלי ידיים, בלי רגליים, לבין בן אדם שיש לו עדיין רגליים. כאילו, אם היית רואה בובה... כשתסביר לי את הקשר לדברים האלה, כי אתה מלביש פה איזה משהו, אני רואה שיש פה איזה דושה, אני רוצה לאתר אותה. קודם כל תבין את מה שאני אומר, רק אתה על משה. לא, בסדר, מבחינתי זה להבין את מה שאתה אומר. בעצם זה שיש לי רצון, בעצם זה שאני קיים, בעצם זה אני רואה הבדל. בעצם זה שאני רואה הבדל בין משהו למשהו, אז אני... עצם זה שאני רואה הבדל בין משהו למשהו, זה הבדל שיש לי... לא התכוונתי לדברים מורכבים כל כך, לא התכוונתי. אני מתכוון לדברים מאוד פשוטים. אני בן אדם פשוט מדבר רק על... רק על דברים פשוטים, לא דברים מורכבים. שנייה. תסתכל משהו פשוט, משהו מאוד פשוט, תקשיב משהו מאוד פשוט. עכשיו אתה נגיד רואה, לדוגמה, בובה קשורה בחוט. אתה ממש רואה את החוטים, ואתה רואה איך מפעילים אותה. ממש אתה רואה איך מפעילים אותה. מה אתה אומר? אין לה בחירה, נכון? אבל אם אתה לא רואה את החוטים, אתה מתחיל להגיד, יש לה בחירה. רגע, זה אמיתי, לא רואה את החוטים, נכון? בעיקרון השני, מה אני בא לומר? אם היית רואה, לדוגמה, שלוקחים... לוקחים נגיד את היד שלו, מחברים אותה לרובוט רב עוצמה, לוקחים את היד שלו ומכניסים לו אותה לאש. מה היית אומר? הוא לא בוחר להכניס את היד לאש, נכון? אבל אם היית רואה מישהו סתם שהולך ברחוב, ובא, וכמו ספורטאים כאלה, כמו, איך קוראים להם? אלה היוגיסטים, לא יודע, אלה שאלה. פקירים, אתה רואה שהוא שם את היד למעלה אש, מה אתה אומר? הוא בוחר לשים את היד למעלה אש, הוא לא בוחר לשים את היד למעלה אש, נכון? למה? כי פה אתה רואה את החוטים, פה אתה לא רואה את החוטים. פה אתה רואה, הנה, אני רואה, הנה, מה שאת אומרת, אני רואה, זה לא הוא רוצה, הוא אומר שהוא לא רוצה. הוא אומר שהוא לא רוצה, ואני רואה את המכונה, אם היא תופסת לדעת שם אותו באש, אבל הוא לא, אין מה, הוא רוצה, הוא אומר, אני רוצה, והוא עושה, הנה, הוא בוחר, הוא לא בוחר. אני מבין את זה, רגע, אבל אתה היית מבדיל, אתה, שאתה רואה את שניים, אתה מבדיל בחוויה. אני מניח שאתה מבדיל. מבדיל, ברור מבדיל, מה, אתה לא מבדיל, הוא לא יכול, הוא כן יכול. אני אלך איתך יותר מזה, נגיד בן אדם, נגיד נמצא באש,
למרות שאם אני בא בעיני טעם לגמרי, אני לא חושב ש... כי לא היית מבין את משמעות הדבר. כן. עכשיו הייתה דוגמה, נגיד אתה רואה אותו נופל כאן. הוא נופל וכאן, נפל כאן. עכשיו אתה רואה מישהו אחר נכה, מכיסא גלגלים, נפל, אין לו ידיים, אין לו רגליים. לא קם. אומרים לך, תגיד לי, למה הם לא קמו? לא, בוא נגיד, אומרים לך, מה קורה פה? אז עכשיו אתה בחוויה שלך, אתה אומר, תראה, הוא, יש לו בחירה לקום. הוא קם, ואם הוא היה נשאר על הרצפה, אתה אומר, זה עייף. בוא נגיד, אתה רואה משחק כדורגל, בסדר? אני מבין מה כדורגל. נגיד לדוגמה, שחקן פצוע, הרבה פעמים אומרים, זה הוא סתם, הוא רק מעמיד פנים, אם הוא רוצה, הוא יכול לקום. אבל הוא, שוב, אבל יש, אם היית, נגיד, רואה שאין לו רגל, אתה אומר, תראה, הוא לא יכול, הוא באמת פצוע. נכון? זאת אומרת, כשאתה חווה אחרת את ההוא שאתה רואה שאין לו רגל, מה הוא שאתה רואה שיש לו רגל והוא רק נשאר לשכב שם. נגיד שהיית רואה במשחק, בוא נחדד, אתה רואה במשחק, שהוא לא נגע בו, עשה לו פו, והוא נפל, אתה מנסה שקרן, הוא יכול לקום, הוא סתם מעמיד פנים, הוא סתם זה, נכון? ואם היית רואה מישהו שבעטו לו בפנים והוא נופל לזה, אתה אומר, טוב, תראה, הוא לא יכול לקום, אנחנו מבינים אותו. זאת אומרת, שאתה חושב שלא הוא יש בחירה ולא הוא אין בחירה. עכשיו זה טוב, עכשיו, ואם אתה... אבל זה שאני חושב מה זה אומר. לא, קודם כל שנדע... לא אומר. קודם כל שנבין שאתה חושב שיש בחירה. עכשיו, אם אתה היית מודע לעצמך יותר אמיתי עם עצמך, בוא נלך על אמיתי. אם היית איש אמת, מה זה אומר איש אמת? שתמיד היית הולך לשורש של הדברים ולא ללבוש שלהם. אוקיי? שכל דבר בעולם, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת חושב, מה אני באמת מתכוון, כל דבר, מה באמת, תראה את המבנה הלוגי. אם כל דבר, מה באמת אני רוצה, מה באמת אני חושב, מה באמת אני אומר, זה היה מביא אותך למצב שכמו שאם היית רואה מישהו עושה משהו, היית רואה את החוטים שמושכים אותו. לא היית מאמין שיש חוטים, היית רואה את החוטים, היית רואה. הנה, יש לו רצון שמוביל אותו. הוא לא שונה בשום צורה מרובוט ענקי רב-ממדים שנקרא, איך קוראים לרובוט שמפעיל אותו? המציאות. אתה נמצא בתוך רובוט ענקי, אורגניזם ענקי, קוראים לו המציאות, אין סוף מקום בזמן, שהוא דוחף אותך ימינה, דוחף אותך שמאלה, דוחף לך מחשבה, דוחף לך רצון, מייצר אותך, מניע אותך, מפעיל אותך, הכל. זה שמעתי. כן, אבל למה אתה לא חווה את זה? ואם היית חווה את זה באמת, בסוף לא היית יודע מי אתה בכלל, ואז היית חווה שאתה האורגניזם עצמו. ואז אם היית מבין את זה עוד יותר, בסוף היית נעלם בכלל לגמרי, וזה כבר סיפור אחר. אבל אני אומר קודם כל, בבסיס, אם אתה עכשיו רואה 10 אנשים קופצים עליו, 100 אנשים קופצים עליו, נשכבים עליו, הוא לא יכול לקום. מה אתה אומר? תראה, אני לא בחירה, לא יכול לקום. אבל אם אתה רואה מישהו בבוקר מאחר לעבודה, אתה אומר, זה הצלן, מה אם הוא רוצה הוא יכול לקום? מה זה אם הוא רוצה הוא יכול לקום? אתה יודע איזה כוח מופעל עליו? יש לו את כל המציאות על הראש שלו. אני לא יודע, אני לא יודע, אולי אני כן חושב כך. אתה באמת מבחינתך בחוויית המציאות שלך, שאתה רואה מישהו גוסס מת, ואתה רואה מישהו בריא, שניהם יושבים על הרצפה, אתה אומר, תראה, שאין בחירה. הוא גוסס, אין לו בחירה, והוא אלוהים רוצה שהוא יושב פה על הבחירה. לא, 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 כן, אני רואה, זה יש לו, כולם מונעים על ידי הרצון שלהם, אף אחד לא יודע. השאלה היא, עד כמה אתה באמת רואה, כמו שאתה רואה את החוט. אני לא יודע מה זה לראות, מה אני אמור לראות חוטים? אני אומר לך מה אני בראש שלי. כן, לא, ברור, אני מתכוון, זה כמו נגיד שאתה במו עיניך, כמו אתה רואה, הנה קיר, הנה קיר, רואה את הקיר, אתה רואה במו עיניך את הרובוט, תופס לו את היד, דוחף אותו. אתה רואה שהוא לא יכול להתנגד. עכשיו, בא רובוט, שמים זרוע על היד שלו, דוחפים לו את היד ימינה, שמאלה, בסדר? שלא נגיד. הוא אומר שהוא רובוט בכל מקרה, זה לא משנה, זה לא מהם. אני חושב שאני אגש את נעמר, מה? מאמר כפייתי לדוגמה. שאתה כבר יודע שהוא ילך לאמר, לא, אבל על מאמר, אבל על מאמר הוא יכול... יש פה דפוס. אבל על מאמר, רגע, אבל על מאמר הוא יכול להגיד, כן, אנחנו יודעים שאין לו בחירה. אני רוצה להראות לו שגם מישהו שהולך להכין כוס קפה ומערבב את הקפה ואומר, אם סוכר או בלי סוכר, חצי סוכר, הוא לא, אומר, לא, אני עכשיו רוצה לעשות ספורט, אני עכשיו לא רוצה לעשות ספורט. עכשיו, בתחושה, אתה חווה אותו אחרת ממישהו שאומר, תראה, אני מאוד רוצה לעשות ספורט, אבל אני לא יכול, אני מושפע זו בית חולים.
באינסטינקט הטבעי, אתה חווה את זה אחרת, אתה אומר, תראה, הוא מושפז בבית חולים, הוא לא עושה ספורט, אבל אתה מה, אתה בריא, למה אתה לא עושה ספורט? זה שאני חווה את זה אחרת, אוקיי, נניח... אני רוצה להראות לך שאתה לא מסוכן עם עצמך, זה מה שאני מנסה להסביר. בסדר, זה שאני מסוכן עם עצמי עדיין, זה לא אומר שיש בחירה. אני לא אמרתי שיש, אבל אני בא להגיד לך שזה שאתה חושב שאין, זה לא יעזור לך, כי אתה בסוף מרגיש שיש. אני לא אמרתי זה ש... אני לא אמרתי לא להוביל לאיזשהו מקום. לדון בה, לא בשביל... השאלה מעניינת זה לא מה האמת. השאלה מעניינת זה איך אתה מצליח להתחבר לאמת. הבנת? אתה רוצה שנסביר לך שאין, אתה רוצה שנסביר לך שיש מה שאתה רוצה להסביר. השאלה איך אתה מתחבר לזה? לא, אני לא מבין, איך יש בחירה. למה שלא יהיה בחירה? יש מציאות, בוא נסביר, אתה רוצה להגיד איך זה שיש, נסביר לך את הרציונל, יש הרבה רציונלים מאחורי נושא הבחירה, נסביר לך את ההיגיון שאומר שיש בחירה. בסדר, בוא נלך על בחירה חלקית, לא מלאה. אבל אני אוכיח לך שיש לך בחירה חלקית, מאוד פשוט. יש מציאות, כמו שהיה בפייסבוק, מישהו שם אמר, היד היא לא הגוף, היא רק חלק, נכון? שהתווכחו על זה. אתה רק חלק מאלוהים, אתה לא אלוהים. תקשיב, יש מציאות, יש פה חדר, חדר, יש פה כיסא, עכשיו זה חדר או כיסא, זה גם כיסא וגם חדר, נכון? אבל על זה, זה לא חדר, זה כיסא. זה חדר, אבל זה כיסא. זה כיסא, חדר. הכיסא, נכון, נכון. אבל בעיקרון, יש מקום שאין שם חדר. יש לנו מציאות שיש בה חדר פלוס כיסא, וביחד זה כיסא בחדר. נכון? עכשיו, יש מציאות, מציאות, ויש אותך. עכשיו, אתה לא מציאות, אתה לא שקוף לא משתמש, אתה לא כלום, אתה משהו. יש מציאות, פלוס אתה. ואני משהו, לא דברים שאולי... אתה גם וגם, תקשיב, המציאות, מה זה המציאות? המציאות זה סך כל מה שמצוי, נכון? אוקיי. אבל כל דבר שמצוי הוא גם המציאות. זאת אומרת, אתה, נגיד הכדור, הוא גם החדר וגם הכדור. אבל החדר עצמו הוא לא יותר ממשי מהכדור. אתה יכול להגיד, לא, החדר עצמו לא בכלל קיום. הקיום של החדר זה בעצם סך כל החלקים שלו. אתה יכול להגיד, כל חלק הוא חלק בפאזל. אתה יכול להגיד, לא, הפאזל בכלל לא קיים, רק החלקים קיימים. אתה יכול לעשות את זה הפוך. עכשיו, מה אני בא להגיד? אם הייתה קיימת רק ישות אחת, אוקיי? אם הייתה קיימת רק ישות אחת, שקוראים לה המציאות, או במילים אחרות קוראים לה כלום, אם הייתה כאמת רק ישות אחת, אז לא הייתה שאלה אם יש בחירה, אין בחירה, כי יש ישות אחת, אין תנודה, אין שינוי, אין כלום, אין שאלה. עכשיו, אלא מה? שיש יותר מישות אחת. יש ישות שקוראים לה מציאות, ויש גם אותך, ויש גם אותו. עכשיו, אנחנו עד כדי כך שאנחנו יכולים להגיד שהמציאות בכלל לא קיימת, יש רק אותנו ושר, ולכולנו ביחד קוראים המציאות. המציאות בכלל לא קיימת. לכולנו ביחד קוראים המציאות. אתה יכול להגיד, לא, אנחנו לא קיימים, אנחנו חלקים המציאות, אתה יכול להגיד, לא, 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 זה לא אנחנו חלקים המציאות, אין מציאות. אנחנו המציאות, אנחנו הרבה חלקים, שכל חלק מחיה את עצמו. אתה לא יכול על הממלא או על המקיף, מה? עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, ברגע שלך יש חיות,